ציינת בינתיים טוקוטו, משאיר את זה לזלמנסון, שמחזיר לטוקוטו, מציא את זה החוצה לג'יימס יאנג, מוותר על הזריקה, מעדיף את החדירה, מחטיא, מחטיא גם את הניסיון השני, אבל בפעם השלישית זה נכנס, מחטיא את הזריקה הראשונה שלו במשחק. שוב צוף בן משה דרך הבייסליין, הוא עשה למרשים על זה, על זלמנסון. ליגה עם הפועל רעננה ביום שישי, לליגה א', בינתיים גיל בני מחטיא את הזריקה הראשונה שלו במשחק הזה, ואנחנו עדיין על 5-4, אלן מרים את זה לאליו פלפטון, עם הסיומת. והפועל תל אביב יכולה לעשות כאן שוויון עם שלשה, ג'קובן בראון. ג'יימס יאנג רוצה שלשה ראשונה של האדומים, מקבל אותה. שוויון 13, פחות משתי דקות. איזה אתלט אבל, ג'י טוקוטו. דאגלס, איזה כדור גדול של טוני דאגלס ופאטון עם הפוסטר. דקות בסך הכל, נראה איך הוא נגמר עם גיל בני על הבאזר, נחסם על ידי ג'סטין פאטון, שיש לו כמה איילייטים מהרבע הראשון. גיל בני עכשיו עם החדירה, שוב נחסם שם, אבל אורנס מתקן. נקודות ראשונות ברבע הזה של הפועל תל אביב. פועל תל אביב 35% מהשדה עד עכשיו, אלעד אפילו פחות טוב, תראו איתו קוטו אפן, אנדר איזה אטלט, שוב. נכון שהוא טיפוס לא קל באימונים, הכל טוב ויפה, אבל... תראה את גיל בני עכשיו חוטף את זה מפאטון, ואף אחד לא יחסום אותו בלי הפזה, והפועל... חודר מוציא את זה לדוליטל, שזורק עד סוף שעון, מחתים. כדור חוזר בהתקפה, דאגלס מוציא לידו הרד שמקבל לא מעט הזדמנויות בשבועות האחרונים באלת ולא סתם הוא מקבל אותן. הנה, סל שדה ראשון של אלת, שלישית של אלת, שאת השתיים הקודמות קלה צוף בן משה. ברטימור רוצה להחזיר אחת ועושה את זה, רק רשת. טוקוטו בתוך הצבע, מניח שתיים, פאטון טוען לעבירת תוקף. בן משה רוצה להחזיר את היתרון לאלעת, לא מצליח. הפועל תל אביב יוצאת לעוד התקפה מהירה עם בראון ואליופ לג'וש אורנס. יש אוהד עם דגל אמסלם, אפשר את החולצה. קטע גדול. בראון אלן עם הנקודות הראשונות של המחצית השפה הזאת להפועל תל אביב. שוב יאנג לשלוש, שוב זה בחוץ. כדור החוזר נוחת בידיים של דאגלס. טוני דאגלס מהר חורך את המגרש, הוא מניח שתיים. ג'יימס יאנג עם 9 נקודות ברבע הראשון, מאז לא קלה נקודה. פועל תל אביב עדיין בלי שחקן בדיוק ספרתי, זלמנסון. מגרש שהובל בהרצליה שם, אני לא בטוח. הרצליה מובילה 68-67 לירושלים. אני מזכיר לך שהשנה שלוש פעמים הרצליה ניצחה את הפועל תל אביב, אמנם כל הניצחונות היו... נעת עם הזריקת עונשין הטכנית הזאת, אולי קוטעת ריצה בינתיים, אובר, יופי של ספליט, ונקודות. תודה קפלן, אצלנו אלעד חוזרת ואולי עכשיו עושה מהפך עם אלן שמשאיר את זה לשוחמן וריצת 14-3, אבל מאז לא מאופס. בצד השני ג'וש אוהנס, בן משה עדיין בלי סל שדה במחצית השנייה. טוקוטו עם אדם אחרי אסיס של ברטי מור שבטעות. תודה קפלן בדרייבין, נותן אמסלם ממשיך את הריצה של הפועל תל אביב. דאגלס לבד לגמרי לשלוש, אי אפשר להשאיר אותו כל כך פנוי. ג'י פי טוקוטו שתחיל לשמור על כל המשפחה או משהו, שחקן מחויב, אומרים לו לרדת, הוא יורד, עושה את זה מהר. טוקוטו עם הנקודות, 11 פרש שוב. הפועל תל אביב בדרך לניצחון ביתי נוסף עם הפסד אחד משמונת המשחקים האחרונים כאן בבית. ותראו את אורנס, הפועל תל אביב מנצחת השנה את הפועל אלעד בכמה? ב-70 ומשהו? כן, 80. כרגע זה 79? הנה, 81. לוטן אמסלם. הפועל תל אביב ביניהן, גם מכבי חיפה היריבה שלה, מכבי תל אביב, מכבי ראשון לציון, עמק חפר, גלבוע מעיינות,
הנה אופי גול משאיר את זה לאיגור קולשו. 63, הוא מסיים את העונה במקום השביעי, ובפעם הראשונה מזה 4 שנים סוגר את העונה במאזן חיובי. 25 נקודות לג'יי פי טוקוטו, 18 לברטימור. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.